קצת השביל כבר, יחסית מעט ידיים, אז יש לכם עוד לאן לצעוד. אנחנו עוברים לפרק האחרון שלנו בערב זה, ואני מבקשת מדוקטור לוי שי לעלות כאן. דוקטור לוי שי הוא מנהל הספרייה והארכיונים של יד בן צבי, ואחד הפרויקטים הרצים עכשיו, האחרונים שרצים בארכיונים, הוא מקבץ של אוספים של 5 מורי דרך מיתולוגיים, שאנחנו נשמע משהו על הפרויקט הזה וכמובן על המשמעות שלו לערב זה. כיצד הם הגיעו לתחום של הוראת הדרך, מה יפיין את הפעולה שלהם? בבקשה, לוי. לוי? תזהה כאן את התמונה שלך. תודה. לא, אני לא אשתק, אז אני בכלל. איפה את? העלית פה? נראה לי שלא פתחת עוד פעם. כן, בסדר, ואתה תקרא ל... כן. טוב, קודם כל ברכות לקבל הפרס. נגביר את הכל. ברכות למקבלי הפרס, ברכות לכם ותודה שבאתם. אני אנסה לקצר. אז נדבר קצת על מורי הדרך, קצת על הארכיון וקצת על הפרויקט שמתרקם. וננסה גם לקשר את זה להרצאות שהיו כאן. מאז ומתמיד שאפתי להכיר, ללמוד ולדעת את ארצנו ולהפיץ את ידיעתה ברבים. הפצת ידיעת הארץ אפשרית בשלוש דרכים, טיולים, הרצאות ותורה שבכתב, אני נוקט בכל הדרכים הללו, זה וילנאי. אז וילנאי היה אחד מראשוני מורי הדרך, אבות ידיעת הארץ, כפי שראיתם עוד לפני שהוא נולד כבר היו אנשים שהלכו וטיילו כאן. אני רוצה להוסיף בהקשר הזה ש... לא רק בגרמניה ובפולין, משהו שהתקיים כבר במאה ה-19, גם בארץ המיסיונים והקבוצות שהגיעו מאירופה הוליכו, הקימו כאן בתי ספר ומוסדות, וגם הם הוליכו כאן גם את נקרא לזה את הקבוצות, בין אם זה הטמפלרים או אחרים, אבל גם ערבים מקומיים ולפעמים גם יהודים. ולקחו אותם לוואדי קלד ולקחו אותם לפה, כלומר, וזו שאלה מאוד מעניינת, כי להם אין את האינטרס הלאומי הזה, שאפשר להגיד שיש ליהודים כשהגיעו הנה, ערבים, בוא נגיד שהם בני הארץ, אז הם לא הצטרכו, אז בעצם למה גם הם הלכו? אז, ויכול להיות שגם ראשוני מורי הדרך הושפעו גם מהם, בין אם זה בקשרי גומלין ובין אם לא. קצת על וילנאי, אז הוא עלה ארצה מקישינב, יליד 1900, התיישב בחיפה, גר ליד השוק הערבי, וככה נחשף לשפה, למנהגים, ועוד בבית הספר כבר אז התחיל בצעדים ראשונים כסייר, מתאר את הנוף של חיפה, מתאר את פנחס כהן, באמת שאחד הראשונים שעסקו בידיעת הארץ, במובן שהיה מקובל בתקופת היישוב, אגודת משוטטים מארץ ישראלית, עמי, שלדבריו הקים את הנושא הזה. אני חושב שהוא כן עסק גם במחקר, אמנם זה לא כמו המחקר המודרני, התבסס באמת הרבה על מקורות היסטוריים, גם על רעיונות ושיחות, לא רעיונות, אבל שיחות עם אנשים שהוא פגש בדרך וכדומה, זה לא רק שהוא המציא את הכל, הוא גם המציא, זה נכון. ובאמת כיצד הגיע וילנאי אל להיות חלוץ, וזה שוב חוזר לנו אולי לסוף דבריך אסף, של האנשים שהולכים בתבור או במקומות אחרים כעדר ולא יודעים ממינם ומשמאלם, אז גם הוא אומר, הייתי חלוץ, או הייתי במחנה עם אותם חלוצים, סוללי כבישים בין חיפה לג'דה, עכשיו זה רמת ישי, סללנו כביש, ובעצם הוא מגלה שהם לא יודעים יותר מדי, אז הוא אמר, אוקיי, החלטתי, אני אפיץ את ידיעת הארץ ואקדיש את חיי למשימה זו, ואני מרגיש במשימה זו, כמו שדכן, אני מזווג אדם לאדמתו ולמולדתו על רקע האהבה. אז שוב, באמת יש כאן את האלמנט הזה של, אוקיי, תחיית העם בארצו, ולהנחיל את אהבת הארץ והמורשת ככה, כאיזשהו מין משימה, והוא באמת היה מהכוחות המרכזיים של ועדת התרבות של ההסתדרות העובדים וכדומה בארץ ישראל, שבאמת מסדה את הנושא הזה של ידיעת הארץ באותה תקופה. ראיתם באמת זה פורסם בעיתונות שיש את הסיורים, והיה להם ממש
בעיקר לאגודות המשוטטים, ממש עם ועדות ופרוטוקולים, כאן בארכיון, טוב, אני אציג דוגמאות לזה, יש גם אוסף שנוגע לאגודה עצמה, וגם אוסף של דוד ונבניסטי, שגם היה קשור אליהם, לסניף הירושלמי. אם אנחנו רוצים לבדוק כיצד יוסף ברסלבי הגיע לנושא של ידיעת הארץ, אז זה טיפה שונה, הוא עלה שנה קודם, התיישב באזור יפו, והוא היה לו רקע ככה קצת יותר גם מהעולם התורני, וגם מהגימנסיה הרצליה, רק מה שהמשפחה כנראה לא הייתה, לפחות חלק מהזמן, מעמד הביניים, היה צריך לעזור בפרנסת המשפחה, ומשום כך לא יצא לטיולים של הגימנסיה, נאלץ להפסיד אותם, כך הוא כותב בזיכרונותיו, וככל הנראה, החסך הזה היה אחד הגורמים שהניע אותו יותר מאוחר להשקיע את זמנו בנושא של גילוי וידיעת הארץ, אבל מכיוון שכל מיני שלבים שונים בחייו, בין אם זה הוא היה קצין בצבא הטורקי במלחמת העולם הראשונה, אז הוא גם נחשף לנושא הזה של השפה הטורקית, הוא גם חי בין הערבים ביפו ובמקומות אחרים, אז הוא ידע ערבית, אחר כך למד בגרמניה, למד גרמנית, וכך בעצם הצליח ליצור לעצמו איזשהו בסיס מחקר די נרחב, עם שליטה בשפות, ובאמת זה פתח לו את האופק, ואני חושב שכאן בעצם הבסיס, אפשר להגיד שהבסיס מחקרי, זה אמנם לא אולי, לא כמו שיש בימינו, אבל כן היה להם בסיס מחקרי גם לבילנאי, גם לברסלבי וגם לאחרים, בהקשרים האלה של, והם כתבו גם לא מעט בהקשר הזה. כן. השפעה נוספת שהייתה להם באמת, שהייתה גם ליהודים וגם לחוקרים נוצרים שהגיעו ארצה, השפעה אוריינטליסטית, מקראית, חיפשו את המקורות, הלכו עם התנך ביד אחת ועם המשקפת ביד השנייה או עם המימייה, ובכל מקום באמת חיפשו איפה זה מתחבר להם לטקסט המקראי, אני לא הולך להקריא את זה. ואפרופו התמונות שאתם רואים ברקע, ואחד הדברים שאנחנו רואים באוסף של וילנאי ושל ברסלבי, הם לא היו, בניגוד לבנבניסטי שגם באמת צילם הרבה, הם לא הרבו לצלם, לא אגיד שהם לא צילמו, אבל לא הרבו לצלם, מה שהם עשו, הם קנו מחברות צילום, צילומים של ארץ ישראל, ממי הם קנו בעיקר? מצלמי האמריקן קולוני, המושבה האמריקאית בירושלים, שבעצמם היו טיילים ובעצמם, בכלל, במחצית הראשונה של המאה ה-20 היו אולי חברת הצילום, כ-15 צלמים שצילמו לא רק בארץ ישראל, אלא בכלל בכל הלבנט והיו מפורסמים בכל העולם. אז כאן בשער יפו היה להם חנות לממכר צילומים, ובין 2/3 ל-100% מהצילומים באוספים של ברסלבי ובנבניסטי, סליחה, ברסלבי ווילנאי מבוססים על צילומים, זה בעצם שקופיות זכוכית, שתכף גם על זה נגיד מילה. עכשיו אני אנסה ככה, סוף אני אדבר ככה בקצרה על מה הם מכילים האוספים, אבל קצת מאפיינים משותפים לפחות לחמישה האוספים המרכזיים. יש לנו עוד אוספים של מורי דרך, או של טיילים, שביליסטים וכדומה, אבל בוא נגיד שהחמישה הבולטים שהטביעו את חותמם, זה החמישה האלו, אז יש להם אופני פעולה דומים ומגוונים במטרה להפיץ את ידיעת הארץ בקרב האמונים ולהעמיק את מחקרה. אחד הדברים שמעניינים זה הנושא שזה בהרבה מקרים מופע של איש אחד, כלומר לפחות בצילומים אתה לא כל כך תתקל בחבורה שלך גם עם וילנאי וגם עם ברסלבי, צריך לומר, הם גם באמת חילקו את הארץ באותה תקופה לארבעה, אז סברואי ידריך בדרום ווילנאי בצפון וברסלבי במרכז, כלומר זה היה משהו די מוסדר אפרופו הנושא של המיסוד הזה, אבל באמת הרבה פעמים זה היה מופע של איש אחד, כלומר בין אם הוא היה טיול שטח ובין אם זה בטיולי קורסה או טיולים בסיוע פנס קסם במקומות שונים, אז הם היו מורי דרך סיירים וחוקרים שעשו סקרי שטח בכל רחבי הארץ, דלו הרבה מידע מכל מה שנקרא בדרכם, בין אם זה מספרים, מחקרים, עיתונות, ובין אם זה כמובן עם מפגש עם המקומיים. כאן למשל, מהאוסף של ונבניסטי, שאגב כבר מונגש אצלנו ברשת,
במפגש בעבר הירדן, בערי מואב, עם הערבים המקומיים, אתם רואים, הוא עם מפה, והם ככה ממש בשיחות וניסה להבין איפה הוא נמצא ומה יש וכדומה. זו תמונה די מעניינת גם מבחינה ככה של מפגש בין, אפשר להגיד, החוקר המלומד המערבי והאוכלוסייה המקומית המזרחית. הם שימשו מורי דרך בסיורים המוניים, ואסף קצת הראה את זה, הם שימשו, ועם אנשים לפעמים יישובים סמוכים ולפעמים מכל רחבי הארץ, באמת טיולים בעיקר בחגים, ברגלים, טיולים שנמשכו שבוע, לפעמים זה לאחורן ולחרמון ולפעמים גם מעבר לגבולות הארץ, לאתרי נוף ומורשת. כאן אנחנו יכולים לראות את מיודענו יהודה זיו, וכאן אני מקווה שאתם מזהים את זה וילני, אני לא כך מזהה אותו, אבל הוא שם, איפשהו. כן, הם פעלו במסגרות מוסדיות, גם זה כבר הוזכר, או פיתחו מסגרות שתמכו וקידמו את פעילותם, בין אם זה מחלקת התרבות של ההסתדרות, אגד, שזה אורי דביר שבעצם התחיל שם, אגודה המשוטטים שחלקם עבר שם, החברה, רשות הטבע והגנים, צהל ועוד. וכאן למשל אתם יכולים לראות דוגמה, באמת מהפעילות הממוסדת של אגודת, של עמאי, אגודת המשוטטים, הארץ ישראלית, שכמו שאמרתי, היה לסניף בתל אביב, בירושלים, בחיפה, ומן הסתם גם במקומות נוספים, או סימון שבילים בנגב על ידי אורי דביר ושותפיו לדרך הזו. הם העבירו הרצאות, שוב זה באמת הפן של מה שקראתי לטיולי קורסה, שאנשים הגיעו להרצאות, אני חושב שזה יפיין את כולם, מאפיין בעצם גם היום, כשזה מה שהשתנה זה אולי האמצעי שזה נעשה באמצעותו, כלומר היום אני עומד בפניכם עם מצגת פאוורפוינט, בעבר זה נעשה עם פנס קסם בהתחלה על קרוסין, אחר כך על חשמל, בהמשך עברנו לעידן של שקופיות, כלומר גם הטכנולוגיה משחקת כאן תפקיד, אבל כולם עשו את זה וזה דבר שהוא באמת אמצעי, דיברנו על טיולים בשטח, אבל טיולי, אפשר ללמוד את ארץ ישראל גם בדרכים, גם אם אתה לא יכול לצאת, בין אם כי אתה עובד כל היום או בגלל שזה יותר מורכב, כלכלית ומסיבות נוספות, או כן, תחבורה בשבת. הם איבדו את המחקר והידע המצטבר, איבדו וצריך להגיד גם מאבדים את המחקר והידע המצטבר שרכשו לפרסומים בשלל דרכים, עיתונות, כתבי עת, קבצים, ספרים, תוכניות טלוויזיה וכיום גם באינטרנט. ועכשיו כמה מילים על הפרויקט של הנגשת אוסף מורי הדרך. אז כאמור יש לנו חמישה מורי דרך שאיתם אנחנו מתחילים, מקווה שיצטרפו בקריאה הפתוחה לכל מי שקראנו מורי דרך להנגיש את האוספים שלהם, כאשר בחלק מהמקרים יש לנו, כלומר בכולם יש לנו את אוסף החזותי, אוסף של צילומים ושקופיות וכדומה, בחלקם כמו במקרה של בנבניסטי יש לנו גם אוסף של מסמכים לא קטן, אוספים של מורי דרך אחרים מופקדים בארכיונים וספריות נוספים שגם אליהם אנחנו מתכוונים להגיע. המטרה שוב זה מיועד בעצם לקהל הרחב, אבל אם אני מדבר על קבוצות מיקוד עיקריות שאליהם אנחנו פונים זה מורי דרך ומדריכים, מטיילים, חוקרים וכמובן הקהל כולו. מתוך כוונה באמת אם מדברים על הנחלה ומורשת אז חלק מהתפקידים שלנו העצמה של נושא ידיעת הארץ, פלטפורמה למחקרים. ושיתוף הציבור, שוב, אנחנו בעידן אינטרנטי, אז אנחנו יכולים גם לאפשר לאנשים שהלכו בדרכים שאנחנו ננגיש, לשלוח תמונות, להוסיף מידע וכדומה, ואולי גם ללכת בעקבות הדרכים ההיסטוריות האלה. רגע, אוקיי, טוב, מבחינת היקף, אז באמת, אתם יכולים לראות, זה מתחיל באלפים, במקרה של אוסף של אורי דביר זה כבר כמעט 200,000, זה די הרבה עבודה. וזה יוצג בכל מיני דרכים, בין אם כתמונות, בין אם כתמונות שככה עם מפה ליד זה שגם תראה לכם איפה, ובין אם כאיזשהו אפשרויות לבחור אזורים שאתם רוצים לטייל בהם, או משהו בכיוון הזה שממש יהיו מין מסלולים שתוכלו, וירטואליים שתוכלו ללכת בעקבותיהם. וגם לשלב בזה גם את התמונות וגם את הטקסטים בחלקם, נגיד בנבניסטי, הוא כתב יומן שליווה, כלומר הוא גם צילם וגם כתב יומן, והכוונה היא להנגיש את כל המידע הזה בבת אחת, לעשות איזה מין סיור אינטראקטיבי שיאפשר לכם ממש מהבית או מהשטח באמצעות הטלפון הנייד ללכת ולראות, ושוב אולי גם לשלוח תמונה, הנה הייתי כאן,
אז ככה זה נראה אז וככה זה נראה היום. תודה רבה. ואני רוצה לקרוא לידידי יהודה זיו, שהוא יגיד, יספר לנו כמה מילים גם כן על מורי הדרך, שאת חלקם, אם לא את כולם, הוא זכה להכיר, כמובן שאת עצמו. בתחילה אני רוצה לומר לכם שעשיתם אותי היום מאושר, או ברוח הימים האלה אני יכול להכריז מי איתו. ואני רוצה לומר כמה מילים על החמישייה שהוזכרה כאן. זאב וילנאי בן 25 היה כשהצטרף על ועדת שמות היישובים שעל יד הקרן הקיימת. בראש הוועדה עמד מוסישקין. וההתנגשות הראשונה של וילנאי מוסישקין הייתה כשעמד לקום הקיבוץ הראשון של השומר הצעיר, ש אוסישקין רצה לקרוא לו, דרש לקרוא לו משמר העמק, ואילו וילנאי בטעם המיוחד שלו הציע לקרוא לו שמר עם, בגלל שפרעם הקרובה. כמובן שאוסישקין ניצח כמו שהוא ניצח בהרבה מקומות אחרים, רק תעשו חשבון כמה יישובים נקראים על שמו. חוץ מרחוב אוסישקין. אבל לאחר מכן וילנאי באופן קבוע בכל ההצעות שלו היו הצעות של שמות עם הסיומת עם. לדוגמה הדר עם בעמק חפר, גני עם בדרום השרון, גבר עם, שם של וילנאי, ואפילו, תתפלו, הוא הציע את השם יזרעם, שמעתם על השם הזה, זה שם של חוות טיפוח זרעים, אז הוא הציע לה את השם יזרעם. בוועדת השמות לפני מספר שנים, אנחנו החלטנו החלטה שהייתה די קשה, יותר מדי יישובים נקראו על שמות אישים, עם כל מה שכרוך בזה, והחלטנו החלטה נועזת. לא מכנים יותר יישובים על שמות אישים. האחרון שעל שמו נקרא יישוב זה לוב אליאב, יש בחבל לכיש יישוב בשם אליאב על שמו, הוא האחרון. וגדולים וטובים כמו וילנאי לא זכו לשם. אני מחכה בקוצר רוח לבוא השלום. כשיבוא השלום, אני מקווה שחבריי בוועדת השמות הממשלתית יסכימו איתי לעשות שימוש בשם שאני, הוא מוכן אצלי, מוכן ומזומן על שם וילנאי. יישוב בשם לי עם. ראשי תיבות לא ילמדון עוד מלחמה. זה על וילנאי. דוד בן בניסטי, שהיה, אני למדתי בסמינר בבית הכרם ערב מלחמת העצמאות, והוא היה מנהל בית הספר. אבל דבר שאנשים לא שמים, לא נותנים את דעתם על כך, ודוד בן בניסטי עמד בשעתו בראש ועדת שמות הרחובות בירושלים, והוא עשה גדולות ונצורות בהחלטות שלו. אני, אחת ההחלטות שלו, אני נמצא בתוכה, הוא שהחליט לקרוא
למושבה הגרמנית, אני מתגורר שם, החליט לקרוא לה בשם עמק רפאים, וזאת כמובן בעקבות הנבואה המפורסמת של ישעיהו, אתם זוכרים? לקראת בואך עורר לך רפאים כל עתודי ארץ, כל עתודי ארץ, אלה הולכים בראש, בנבניסטי עשה את זה פשוט מפני שאנשים לא הבינו את המשמעות של השם רפאים. ריש פי ה' זה חלש, ריש פי א' זה לחזק, רופא מחזק. והוא נתן את השם עמק רפאים, והוא גם נתן בעקבות זאת שמות מעניינים לרחובות. אני למשל מתגורר, אני אעשה סיבוב על יד הבית שלי בעמק רפאים, אני מתגורר, הכניסה אליי היא מרחוב וג'ווד. וג'ווד היה האיש בפרלמנט הבריטי שטען שפלסטין לא צריכה להיות מנדט, היא צריכה להיות דומיניון. לכן יש גן יושיע בעמק חפר על שמו. ועכשיו מרחוב וג'ווד נכנסים אל רחוב סמאץ. בסדר, אבל אני מדבר על עמק רפאים. ברחוב סמאץ נקרא על שם נשיא דרום אפריקה שהיה אוהד הציונות. זה דבר שאנשים לא נותנים את דעתם עליו. בגלל זאת שלחה אליו ההסתדרות הציונית את נחום גוטמן, שהשאיר אצלו כשי תמונת שמן שלו. אבל כשהוא חזר משם הוא הביא אלינו את הספר אוצר לו בן גולו מלך זולו. זה היה הרווח שלנו. אז אנחנו עכשיו ברחוב סמאץ, ומרחוב סמאץ אנחנו פונים אל רחוב אמיל זולה, ומגיעים בחזרה אל עמק רפאים. אני, בגלל זה שאני לאחרונה נשען על מקלי, אני מכנה את עצמי כבר כמה זמן בשם דרייפוס, ואני גאה להזכיר שאני גר בפינת אמיל זולה. יוסף ברסלבי, שמענו עליו, הוא היה איש מדהים בעוצמה שלו. לדוגמה, אני הזכרתי לך את זה, הוא את הטיולים לראש הנקרה בשעתו הוא היה עושה בשחייה עם עם האנשים שהוא הוביל. ברסלבי, ברסלבי קרא לסדרת הספרים שלו בשם קולע הידעת את הארץ, שם ככה שמגרה. ובכנסים של החברה לחקירת ארץ ישראל ועתיקותיה, יורם צפריר, זאב משל, אני, היינו הולכים תמיד אחריו שלא להחמיץ מילה מדבריו, אבל כשהיינו מנסים לדלות ממנו פרטים נוספים, היינו שואלים את השאלה, הוא היה אומר, ראי ספרי זה וזה עמוד זה וזה. אז בפינו, בפינו, אנחנו היינו מכנים את ברסלבי ראי ספרי, זה היה כינוי שלנו. אורי דביר, חבר טוב, אורי עמד, זה צריך להזכיר כאן, עמד בראש מגמת לימודי ארץ ישראל במכללת בית ברל. וכך הוא היה מהראשונים שיצאו עם תלמידיהם אל השטח עצמו. לא דיברו רק בכיתה, אלא יצאו והתגלגלו איתם בשטח. אני נתתי לזה, על פי דרכי, נתתי לזה שם משלי. אני באחד מהסיורים של בית ברל בסיני, אני בבוקר פתחתי את הריצ'רד של שק השינה ואמרתי לחניכים שלי, יצא המרצה מן השק. ותשימו לב, יצא המרצה מן השק, זאת שיטה, זאת דרך בידיעת הארץ. זה,
והיות ואורי הוא שעשה את זה בבית ברל, אני עשיתי לו הפתעה. קודם כל, מפני שהוא היה חבר אגד, אז אני קראתי עליו את הפסוק, מנגד תראה את הארץ. אבל עשיתי לו הפתעה, אני הכנתי לחניכים, יצאנו לסיור משותף, הכנתי לחניכים טי-שירט, ועליהם אני ציירתי בית עם שבלול בתוכו, ולמטה היה כתוב, ברלה, ברלה, צא החוצה. זאת הייתה המנחה שלי לידידי אורי דביר. ועכשיו הגעתי אל עצמי, מי טו? מה שיש לי לומר על עצמי, אני זכיתי להיוולד בי"א באדר, 5 שנים אחרי פרשת תל חי, ואין פלא אם אני מת על ארצנו. תודה רבה.